היה פעם אחד בגדולי הדברים, אני לא זוכר את שמו מי זה היה, הוא הגיע, והוא היה מתמיד עצום, לא היה לו שנייה בטלה, אין דבר כזה. הוא עומד בתחנת הרכבת, הוא בא, אתם יודעים, זה היקים האלה, שאצלהם הכל לשנייה, טק, טק, טק. אז הוא הגיע לתחנת הרכבת, אמרו שהרכבת מתעכבת 5 דקות. הוא אומר לה, למשבק, אתם יודעים מה זה משבק? משרת בקודש, יעני לשמש. אבל תקשיב טוב. אתה חייב עכשיו לעזור לי, או שתגיד לי דבר תורה, או שתביא לי איזה יהודי שאני אעזור לו בעצה, שאני אעשה חסד, או שתלמד אותי איך מבטלים 5 דקות. לעמוד ככה 5 דקות, אני לא מבין איך עושים את זה. או שתלמד אותי איך מבטלים 5 דקות, או שתגיד לי תורה ביחד, איזה משהו נעשה, או שתביא איזה יהודי שיביא לי כבית לך, שיביא לי איזה פיתק שאני אעזור לו. אנחנו אין לו בעל ואתה לך 5 דקות. 50, 200, מה זה משנה? תשמעו מה שהולך כאן.